יש לנו כאן, יש לנו קצת. כן, כן, לצדך יושב יואב לוי, הבעלים והיינן של יקב בזלת הגולן, ואתה... יקב משובח, אני חייב להגיד, הייתי שם, זה אחד מהיקבים באמת השווים ביותר. באמת, גם אני הייתי שם? כן. בבזלת, כן. היינו ביחד? תני רגע לחשוב, יכול להיות שאת דילגת על זה. זה ליד, לא רחוק מיורטל, זה נכון? שערוריה, אני רוצה לבוא גם. צמוד לקצרין. צמוד לקצרין, כן. אני לא בטוח שאת באתי לי לשם. אז הנה, מה שאתם עושים, אתם שמים את דגל ישראל על הפקק, לא על כולם, תכף תסביר למה, בעינות שהולכים לייצוא, גם לייצוא. כן, גם וגם. אתם אומרים ל-BDS, נה, נכון? זאת אומרת... מה הרעיון? אני לא עושה לאף אחד, נה. אז מה הרעיון? ציונות אמיתית. אוקיי, כי אתם חושבים ברמת הגולן שגם הם לפי, אגב, אולי שטחים כבושים לפי, אתה יודע, איחוד אירופי זה או אחר. אני נמצא על חורבות בית כנסת קילומטר מהיקב שלי. אוקיי. נתחיל... לא, אני שואל אבל למה אתה עושה את זה? לא, נדבר על יין. למה? למה? ציונות אמיתית. עליתי לגולן מתוך ציונות. גרתי בראשון, חולון. ואתה לא פוחד שבחנויות שיראו את הדבר הזה יגידו, לא, אני אקנה את זה שכתוב made in Spain או משהו כזה. רק המעז מנצח, לא? אני לא יודע. במקרה הזה, המגמה שהולכת באירופה היא לא רק המעז מנצח, אלא משהו הפוך שאנחנו רואים, שצריך להיות לא גאון גדול בשביל להבין את זה. אבל אני לא מתנצל ולא מתחבא, ואני גאה בהיותי ישראלי ויהודי, ומי שרוצה לקנות את היין שלי וליהנות ממנו, ויש ממה ליהנות, אהלן וסהלן. שזה מקסים, ואין לי ספק שזה גם יגדיל את המחירות שלך פה, כי אנשים יאהבו מאוד את הציונות הזאת ובצדק, אבל בוא נדבר מספרים. הייצוא שלך בשנה האחרונה לא נפגע? לא דורשים פחות? לא, ממש לא. אני מקבל פרסים על היין גם בארץ וגם בתחרויות בעולם, והשם של יקב בזלת משתבח משנה לשנה. אנשים אוהבים את היין, מפרגנים, ואני חושב שיש הרבה יותר אוהבי ישראל מאשר לא אוהבי ישראל. אני צריכה להזמין את האיש הזה כל יום לאולפן, נכון? כי הוא צייר תמונה אחרת לגמרי. אבל תראי, זה בערך... איפה יש אוהבי ישראל? בכל מקום, גם באירופה. תראי, אני הייתי בלברוז'ה, בסלון האווירי, בזמן שהפציצו את הכור בעיראק. ועבדתי בביטחון, והגיע אליי אחד מהמנהלים היותר בכירים, אמר לי, יואב, קח את כל החבר'ה, תחזרו מיד לבסיסים. לא היה מקום בשגרירויות מאנשים שבאו לברך את ישראל על הפצצת הכור. איך עבר, רגע, שנייה, איך עברת מביטחון ליין? גר בגולן, בא מבניין 4 קומות לבית פרטי, עושה על האש כל היום. הבנתי אותך. המרגלים עם הענבים. ורוצה שיהיה לי יין, כן. ספר טיפה על היין בדקה שנשארה לנו. אמרתי בהתחלה שהיין שלך מעולה, אני אעמיד את זה אז קודם כל תודה, ואנחנו מייצרים קברני סוביניון ומרלו ושרדונה. היין הזה שיתוף פעולה עם ישיבה מדהימה, חבר'ה מדהימים, מצפה רמון, שאנחנו לוקחים חלק מהענבים שלהם ועושים יין גם להם. היין שלנו נמצא במסעדות משובחות. לא צריך לפחד יותר היום יין שאיננו משם, זה לא מעיד דווקא על יין זול. פעם חשבו שיין שהוא כזה... זה העניין, שאנשים חושבים שזה מוזיל את היין, זה לא נכון, זה הפקק הכי נכון ליין לדעתי. למה? אבל חלק מהפוזה זה הפקק... גם לעינות אדומים, כן, כבר אפשר להגיד באופן ברור, שלא צריך את השם, לדעתי כן, זה הפקק הכי נכון והכי בריא ליין. ובשלב זה רק על העין הזה, בעתיד זה יהיה על עינות אחרים. אדוני הציוני, בא ליקב ומעולה בזלת, שיהיה לך בהצלחה ושנה טובה. תודה שבאת. זהו, נגמר לנו הזמן. כן, אבל אני חושב שדיברנו יפה. מילה וחצי, שיבואו לבקר ברמת הגולן. יש לנו חבל ארץ מדהים. נכון. והיקב שלנו פתוח היקב שלנו פתוח, כל ימות השבוע, למעט שבתות וחגים. אבל יש עוד אטרקציות. מה רגע, אתה מזמין עכשיו בחג, אז יבואו ויהיה סגור? אז יש יקבים אחרים, ויש מקומות אחרים. בכל המועד. כן, יקב שבכל המועד שיבואו, אבל שיבואו לבקר, הוועדים הגדולים, אנשים פרטיים. המסר ברור. האבסורד הוא שבאים אליי יותר אנשים עם הליקופטרים מאשר ברכבים. באמת? כן. כאילו עשירים וביטחוניים? לא, תוצרת חוץ וכאלה. הישראלים מפחדים לבוא לגולן. חבל נורא, שקטיף תפוחים מקסים ודובדבנים בזמנו, ויש הרבה מה לעשות שם. פרסומות, ולאחריהן שפע